בחזרה למשפחת אלייב. הסיבה שהייתה לנו הפסקה ברעיון, אבי המשפחה ומייסד הלהקה קיבל טלפון ממעריץ בניו יורק, מה שרק מוכיח כמה נפלאה המוזיקה ואיזה השפעה יש לה על כל מי ששומע אותה, ולא משנה מאיפה הוא. אנחנו שומעים את הדור הצעיר. הוא לא רוצה לעזוב פה, אבל בסדר, בסדר, בסדר. הוא צריך ללכת להתאמן, שגם הוא יצטרף. אז דיברנו על המוזיקה הבוכרית וניסינו להבין את סוד הקסם. מה הקסם של המוזיקה הזאת? אביבה אמרה שהיא באמת מוזיקה שעושה שמח. אז זה הקסם של המוזיקה? קסם או כסף? קסם. מוזיקה וכסף הולך ביחד? ביחד. לא תמיד. תשמע, מה שמדהים הוא שהמוזיקה זה כאילו בכל, נגיד לבוכרים יש מנהגים, כשעצוב גם שומעים מוזיקה, אפילו נגיד בחתונות הם מנגנים מוזיקה שמחה, יש נגיד לוויות וגם יש אזכרות, תמיד עושים אזכרה, זה מאוד חשוב בעדה הבוכרית, שהדור, כאילו דור הבא ידע על סבא וסבתא ולא ישכח מי זה היו. אז באזכרות גם שרים שירים שקטים, שירים שנוגעים בלב ואפילו בוכים בשירים. יש מוזיקה עצובה. יש, בטח. ומילים גם עצובות מאוד. אבל כשאתם מופיעים עם ההופעה שלכם, הרוב זה שמח או הכל זה שמח? או יש גם עצוב? יש בפנים שירים שקטים. שקטים אבל שירי אהבה. מה שנקרא בלדות. כן, שירי אהבה. לא, בעצוב, לא. אבל שקטים. עצוב כאילו זה לא כדאי לתת בהופעה, אתה מבין? כי אנשים פתאום יכולים לשיר אותה, כי זה משפיע. וחודתי, לא משקע שלי, שקי שקי חוז יאו שקו. נגיד, יש שיר בלדה, שיר אהבה. מגניב. Oh,
בוני בבור צ'קי צ'קי מורוני בבור יאללה שיר אהבה. כן, שיר אהבה. שיר אהבה מספר, יש את הטיפות הראשונות של הגשם באביב, ושני אנשים שאוהבים אחד את השני, ואת הנשיקה הראשונה בטיפות האלה. הם זוכרים לכל החיים. אז כשאתה שומע צ'ק צ'קי בו, הצ'ק זה טיפה, כאילו. צ'ק, צ'ק. מקסים. תודה רבה. זכות גדולה. אני יודע שאביב קורא תווים, אני רוצה לשאול, במוזיקה שלכם, כן. כמה חשוב לדעת תווים, או שאפשר לפי שמיעה וכישרון? גם וגם. כולם במשפחה קוראים תווים? כן, אבל פעם זה לא היה לפי תווים, זה היה לפי... מי, כאילו, זה היה עובר לימדו. מאבא לבן. כן, לימדו. כן. ואחר כך בא איזה מוזיקאים, נכון פעם, לפני כמה שנים, כן, כן. והם פתאום החליטו שזה יישאר, וכתבו את ה... שלא ישכחו את זה, שלא ילך לאיבוד. כן, כתבו את זה בתווים. היה לנו נעים מאוד פה לשוחח איתכם, הכנסת אורחים מאוד מיוחדת. אתה לא שמעת איך מנגנים ביחד? עכשיו באמת הגיע הזמן לשמוע את אמנדה, שהיא... אמנדה, את רוצה להגיד משהו לפני שאת מנגנת? אמנדה, בבקשה, אבל את צריכה לשבת על אבא שיראו אותך. בואי, תגידי... תגידי משהו. על הכינור, על המוזיקה, מה שאת רוצה. על סבא, על אבא. רוצה רק לנגן? זה גם בסדר. בבקשה. ומה אתם מנגנים? תראי את חדש. אולי... בואי. שיהיו אותך איתו. בואי, ככה, תעמדי פה. אולי רק אמנדה תגיד בת כמה היא? בת כמה אמנדה? מתי השמונה? ב-21. והולך לקרות משהו מיוחד ביום הזה? מה? יום לפני הולדת שלי. כן. נוסעת. אני נוסעת ל... עם מי את נוסעת ל? עם כל המשפחה לבנה. לאוסטריה. כן. ומה קורה שם? ומה יקרה על הבמה? אני עולה גם לבנה. כל הכבוד, בפעם הראשונה. פעם הראשונה בחול. בארץ כבר עלתה? כן, בארץ היא שרה ו... כל הכבוד, אמנדה, שיהיה בהצלחה. מה תנגני שם? ומה תנגני, כן. הנה, אביבה עוזרת לי. אביבה, תודה. דואט. דואט שאנחנו עוברים ביחד, וקוראים לו קטע קרו. איך קוראים לו? קרו. קרו. קרו? קרו. משם הנגן. שכתב? הנגן הארמני, כן. אוקיי. בבקשה. אביבה ואמנדה, בבקשה. לא מכוון הכינור? מכוון. גם חשוב להגיד שאמנדה... אמנדה זה קרה פעם גם לפגניני. זה בסדר. אמנדה גם בגיל מוקדם מאוד התחילה לכתוב ולהלחין. כל הכבוד. בהתחלה התחלתי עם קשקושים. קשקושים? כאילו את קשקשת ב... כאילו, לא כתבת, אבל... היו כבר מילים, וסבא אמר לה, סבא של אמנדה, מה אבא אמר לך, סבא? מה לשמוע? איך לשמוע? לשמוע את הקלסר. ספרי את הסיפור, מה? איזה סיפור? אין לי... הסיפור על זה. ספרי? כן? של בורים. כן. היו לנו פעם אחת בורים. דברי ברור, שנשמע אותך. שתי הופעות. בבוקר. בבוקר, והייתי עייפה, ובהופעה השנייה כולנו היינו, ואני נרדמתי על כיסא, והייתי ככה כל הראש שלי כמו... לא, מה שחשוב גם לספר, שאת יוצאת לסוף של ההופעה, כן. ואת חיכית, נגיד בהופעה השנייה, את חיכית את התור,
והתעייפת ו... נרדמתי, והראש שלי עף. ואז צביק הבא יעיר אותי ולקח... הוא היה כזה ככה. בבקשה, אז תנגנו. בבקשה. משפטו של האמיר, אי וואה!
נשמתו של היים. בראבו. גדול, כבוד גדול. אנחנו מאחלים לכם את כל ההצלחה שבעולם. אמן. בכל העולם. ואם שמתם לב, אני לא חושב שזה מקרי שכל השמות מתחילים באלף. נכון, אלו? זה לא מקרי, זה רעיון של אבא. וגם שם המשפחה כמובן. אלייב, אלו, ולאמא שלי קוראים עדינה, ולאחות שלי קוראים עדה, ולאח שלי קוראים אמין, ולבן שלו, לשתי בנים קוראים לו אלן ואברהם, ולעדה יש בן שקוראים לו צבי אלו אלייב אלייב, ויש לו, יש לעדה עוד בת שקוראים לו אושרת. אז זאת אומרת שזה עובד גם בעברית אבל בעיקר באנגלית עם ה-A. כן, וזה האות הראשונה. A-A-A. האות הראשונה. כן, יש באמת... לי בן אמיר, אביבה, אמנדה, אברהם. הרבה נחת. תודה רבה. כן ירבו, ותמשיכו להיות לא רק ראשונים באלף בית, גם ראשונים במה שאתם עושים. בהתראי אני נולדתי בעולם, יהודים עושים ברית בשמונה ימים. סבא שלי רצה ששם שלי יהיה פנחס. פנחס. אבא שלי הוא היה זמר, הוא אמר לא, אני לא רוצה. שם שלו יהיה אלו. הוא אומר, למה אלו? הוא אומר, תשמע, משפחה של אלייב, שם שלו אלו, הוא יהיה אומן גדול בעולם. אבא אמר ככה. בשביל זה על הבמה, אלו אלייב, זה טוב בעוד אמר. אתה יודע, נגיד, השם אמנדה, זה אבא שלי נתן לאמנדה, הוא אמר, אמנדה אלייב, זה נשמע טוב על הבמה. נכון? נכון. זה נשמע טוב. חבר'ה, עם כל הכבוד לשמות שהם חשובים, מה שנשמע נהדר על הבמה זה כולכם. אז תודה רבה. תודה רבה. ובהצלחה.